נתונים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. טיפול חדשני ומתקדם באמצעות גלי אולטרסאונד ממוקדים אל המוח מסייע לחולים נוירולוגיים הסובלים מרעד. איתנו פרופסור מנשה זערור, מנהל המחלקה הנוירוכירורגית בבית החולים רמב״ם. שלום לך פרופסור זערור. מהם הסיבות העיקריות לרעד? רעד יש הרבה מאוד סיבות. אנחנו היום מתרכזים בחולים שיש להם רעד או רעד ראשוני, זאת אומרת הסיבה לא ידועה, וזה לרוב משפחתי, זה נקרא רעד ראשוני, או רעד שנגרם ממחלת הפרקינסון, שהיא מחלה שכיחה, בין השכיחות ביותר בהפרעות תנועה מבחינה נוירולוגית, וגורמים, והיא גורמת להפרעות של רעד שגורמים לאיכות חיים ירודה מאוד. יש רמות חומרה שונות לבעיות האלה, נכון? כלומר, זה יכול להיות מרעד קל ועד רעד שמפריע לתפקד? נכון, הרעד יכול להפריע בתפקוד עד כדי כך שאנשים לעתים לא יכולים לשתות לבד, לא יכולים לכתוב, לא יכולים לצייר, לא יכולים לעבוד על הקופה הרושמת בעבודה שלהם. וזה יכול להיות גם רעד קל. הדבר החשוב ביותר להבין אם הרעד מפריע לאיכות החיים. ברגע שהרעד מפריע לאיכות החיים, אז אנחנו יכולים להיכנס לתמונה. מה היו עד עכשיו הפתרונות למקרים האלה, אם הם היו ממש פתרונות או לא? למעשה לא היה פתרון. רוב החולים שמגיעים עם רעד ראשוני לנוירולוג, יש לפעמים ניסיון לתת תרופות שיש להם תופעות לוואי, ולרוב זה לא מצליח. ולגבי פרקינסון, נותנים טיפול נגד פרקינסון, גם הוא, הטיפול הזה לא משתלט על הרעד בצורה טובה. ולכן רוב האנשים קיבלו את התשובה, תחיה עם זה. תלמד לחיות עם זה. כן, אז הרעד הראשוני, מה שנקרא רעד אסנציאלי, שכפי שאמרת, הוא לפעמים משפחתי, אז התרופות בדרך כלל מרדימות ולא יעילות, וברעד השני לא מצליחים להגיע לתוצאה. נכון. עכשיו, יש שיטות חדשות יחסית שבהם משתילים בתוך המוח אלקטרודות. בוא ספר לנו על השיטות האלה. יש כמה שיטות שידועות היום. האחת היא נקראת גירוי מוחי עמוק, שזה לא הנושא שלנו שאנחנו מדברים היום, אבל הוא גם נעשה בבית חולים רמב"ם, שבו אנחנו משתילים אלקטרודות בנקודות מסוימות מאוד מדויקות במוח, בתוך מה שנקרא הגרעינים הבזליים, ומחברים את זה לקוצב מתחת לאור, כמו קוצב לב, ואז מכוונים את הקוצב הזה, וזה מגרה את הגרעינים בתוך המוח, וגורם לכך שאנחנו משתלטים על הרעד. זו שיטה אחת. כן. השיטה השנייה היא השיטה של הפוקוס אולטרסאונד, או אולטרסאונד ממוקד, שבה אנחנו... שעליה אנחנו נדבר מיד. כן. בשיטה הראשונה, הטיפול דורש ניתוח נוירוכירורגי, נכון? השיטה הראשונה דורשת ניתוח, כלומר, זה ניתוח לא גדול, דורש לעשות שני חורים בגולגולת, ולהחדיר לתוך המוח את האלקטרודה. ההחדרה היא בשיטה עיוורת. זה די בטוח, אבל תמיד יש איזה... אפשרות לפספס טיפה. אפשרות שיהיה סיבוך כאן. וגם להעביר חוטים מאותם אלקטרודות. ולהעביר חוטים מתחת לאור עם כל הסיבוכים של זה, ולהחליף את הסוללה מדי כמה שנים, כי היא מתרוקנת. ולכן לשיטה הזאת יש מגבלה, אם כי השיטה מאוד פופולרית היום בעולם. ויש חולים שגם היום עם השיטה שלנו יש אינדיקציה דווקא לעשות להם את ה-DBS או Deep Brain Stimulation ולא את השיטה החדשנית של פוקוס אולטרסאונד. אבל ברוב המקרים אנחנו יכולים לעשות פוקוס אולטרסאונד. אז בוא תספר לנו קצת על הפוקוס אולטרסאונד. כן, המערכת משתמשת כאן בשני רכיבים. האחד זה הפוקוס אולטרסאונד, כלומר גלי אולטרסאונד, שזה גלי קול למעשה. זה גלי קול, ואתה יכול לרכז אותם לנקודה מאוד מסוימת, כמו שהיינו ילדים מרכזים את קרני השמש על ידי זכוכית מגדלת ושורפים את המקום. כלומר, אחד שהגלים עוברים ללא
בפיזור רגיל הם לא עושים שום דבר, הם גלי קול. אבל במקום שאני מרכז אותם, בפוקוס, הם יכולים לעלות את הטמפרטורה. ועליית הטמפרטורה הזאת גורמת להרס של החלבון באותה נקודה ולפגיעה מאוד מדויקת בנקודה מסוימת במוח. איך אני יכול לכוון את הפוקוס בדיוק לנקודה שאני רוצה? התוספת כי גרעיני הזה... הבסיס, הגרעינים שאני רוצה לפגוע בהם או האזורים שאני רוצה לפגוע בהם, הם לא גדולים, זה לא שטח. לא. המערכת כאן משתמשת בדבר השני, שזה ה-MRI. אנחנו עושים את כל הפעולה תחת MRI ובתוך ה-MRI. ה-MRI מאפשר לנו כמה דברים. א', לראות בזמן אמת היכן אנחנו עושים את הפוקוס הזה. ב', לראות מה הטמפרטורה המדויקת באותה נקודה. ו-3, okay. לראות את הנזק. כאן אנחנו okay. רואים את השיקופית הזאת שזה... הקרניים שאנחנו מנסים למקד אותם למקום אחר. זה כמו קרני שמש, כן. כן. אז הם מתפזרים ומגיעים לנקודה, ממש נקודת פוקוס, וזאת האנלוגיה למה שאתם עושים עם האולטרסאונד. אם נוכל לראות את השיקופית השנייה, אז אנחנו נראה את זה, איך זה בנוי בגוף האדם. לא. אוקיי. אז למעשה... האולטרסאונד, הפוקוס אולטרסאונד, זה הסכין של המנתח. כן. הסכין הווירטואלי. וה-MRI, זה העיניים של המנתח. המנתח יושב מול ה-MRI, מתכנן את הניתוח, מכוון את הפוקוס, ובהתאם למצב הנוירולוגי ולתוצאה, כאשר כל הזמן בודקים את החולה, בתוך ה-MRI אנחנו יודעים היכן אנחנו, ואם אנחנו מצליחים לעשות את ה... ואיך בודקים את הטמפרטורה בפוקוס במקום המדויק? לצורך זה משתמשים בעקרונות ה-MRI, שה-MRI על ידי ניתוח פיזיקלי יכול לתת לנו מפת טמפרטורה של כל התמונה. ולכן שאני מכוון ושואל מה הטמפרטורה במקום מסוים, הוא יכול להגיד לי מה הטמפרטורה. כן. והמטרה שלי בסופו של דבר להגיע בערך בין 56 ל-60 מעלות בנקודת הפוקוס. הפוקוס יכול להיות בין 2 מילימטר, 3 מילימטר, זהו. כן, זה מקום מאוד מדויק. מאוד מדויק. זה ממש כמו סכין. ולכן זה גם בטוח כל כך. החולה נמצא בהרדמה? לא. החולה ערני ומשתף פעולה. מה שקורה, השלבים השונים, ברגע שאנחנו מתחילים לעלות טמפרטורה, מופיע אפקט זמני, והרעד מפסיק באופן זמני, ועל ידי זה אני יודע שאני במקום. במידה ועליתי עד לטמפרטור מסוים, במקרה שלנו 52 מעלות, ולא הופיע אפקט זמני, אני מכוון את נקודת המטרה בהתאם לתופעות שהופיעו. וברגע שאני יודע שזו היה נקודת המטרה, ואכן יש אפקט זמני, אני מתחיל לעלות את הטמפרטורה ל-56, ויותר, ולגרום לפגיעה סופית והפסקת הרעד. הטיפול הזה הוא לא טיפול רדיואקטיבי, הוא טיפול רק בגלי קול. המיקוד הזה יכול לתת טמפרטורה כל כך מדויקת? כן. בתדר שאנחנו עובדים, ניתן להגיע לטמפרטורות גבוהות מאוד, וזה הכל בשליטת המנתח. זה תלוי בזמן של החשיפה ובעוצמה, בזרם שאתה נותן. זאת אומרת, זה מין מכפלה כזאת. שזמן עושה החשיפה, שטח החשיפה, ואז אתה יכול להגיע לזמן. פה אנחנו רואים שטח. כאן אנחנו רואים אותנו ב-MRI, אחרי שהחולה כבר עם הקסדה. בקסדה הזאת יש 1,200 מקורות של אולטרסאונד, שאותם אנחנו מכוונים לנקודה מסוימת. החולה שוכב בתוך ה-MRI, המנתח מסתכל על הצגים, מתכנן כדי להגיע למקום מסוים מאוד בתוך התלמוס, שזה גרעין הבסיס, ואז שהוא עושה את הצריבה, הוא נכנס מדי פעם. כאן אנחנו רואים בסוף הפעולה, זה חולה שהיה לו רעד קשה, אני מקווה שראיתם את זה לפני כן, ואתם רואים שכרגע אין לו רעד לחלוטין. רעד נעלם לגמרי. נעלם לחלוטין. וזה מיידית, התוצאה היא מיידית. ואין כאן תופעות לוואי, אין כאן חתכים, אין הרדמה, אין צורך בתרופות.
החולה יכול ללכת הביתה מהם. זה אנשים ששנים לא יכלו לשתות ולא יכלו לכתוב, לפתע הם חופשיים מהדבר הזה. אנחנו יודעים לכמה זמן האפקט הזה נמשך? כרגע יש לנו ניסיון של 2 ו-9 חודשים. יש לנו גם ניסיון ב-42 חולים. כן. ובקבוצה הזאת של 42 חולים, חלקם פרקינסון וחלקם רעד ראשוני, אנחנו יודעים שהיו לנו 6 חולים שהרעד חזר לדרגה מסוימת. לא חזר, לא, זה חוזר לדרגה מסוימת, כלומר, לפעמים אנחנו רואים שזה חוזר בכתיבה, אבל לא חוזר בשאר הפעולות. בכתיבה זאת פעולה הרבה יותר מדויקת וקטנה, זה יכול לחזור, אבל בשתייה או באכילה... מי שזה יחזיק בערך 5-6 חודשים, אף אחד לא חזר יותר. זאת אומרת, יש לנו כרגע אנשים שהם 2-9 חודשים, שהם ללא רעד. עקרונית, אם צריך, ניתן לחזור על הפעולה הזאת פעם נוספת? כן, אפשר, עד היום לא נזקקנו לזה, זה תיאורטי אפשרי. יש תופעות לוואי לטיפול הזה? אני מחלק את התופעות לוואי לשניים. אחד, בזמן הפעולה, שלפעמים יש כאלה שמרגישים כאב חד בזמן הסוניקציה. סוניקציה נמשך בין 10-13 שניות כל פעם. ואז הם מרגישים איזה כאב חד, או לפעמים סחרחורת. זמנית ורגעית. חולים שיש להם אי יציבות בהליכה לפני כן, חשופים לכך שהיציבות תתגבר, אבל זה זמני. כל החולים שהיה להם אי יציבות מיד לאחר ניתוח, זה נעלם. היו לנו גם 4 חולים שטענו שהטעם של האוכל בחצי לשום השתנה. גם זאת תופעת לוואי שחלפה לבד לאחר הזמן. אז כך שלא נתקלנו בתופעות לוואי קשות יותר מזה. החולה מיד לאחר הטיפול קם ותאורטית אותו מרח הוא הולך את הבית. נכון, אנחנו משרים אותם 24 שעות במחלקה, להשגחה, אבל תאורטית אין מניעה. באיזה מצבים צריך בכל זאת לעשות טיפול על ידי השתלת אלקטרודות לגריה עמוקה? כאשר הרעד מלווה בתופעות לוואי של מחלת הפרקינסון, שהן קשות, כמו דיסקינזיות, מצב שהכמות... תנועות מאוד גדולות, רצוניות, שיש להם מצב של אופון, שהם בין התרופות לא יכולים לקום וכו'. את זה הטיפול בפוקוס אורנסן לא יכול לפתור. אבל ה-DBS יכול לפתור, לשלב ולפתור את כל הבעיות מסביב לפרקינסון. הדבר השני, שפוקוס אורנסן הוא טוב לרעד בצד אחד. כלומר, רוב האנשים יודעים איזה צד הם רוצים שהרעד יתבטל, הצד הדומיננטי שלהם. וזה מצוין. כרגע אנחנו לא עושים אותו דו-צדדי. בפרקינסון, המחלה מתחילה בצד אחד, ובדרך כלל יותר בצד אחד מצד שני. נכון. ברעד ראשוני, ברעד אסנציאלי, היא בדרך כלל סימטרית. אז פה החולה בוחר איזה צד הוא מעדיף? כי אנחנו שואלים אותו... איזה צד היית רוצה להפסיק? ורוב האנשים אומרים, אני רוצה שיד ימין לא תרעד. עכשיו, אנחנו מצליחים יותר מאשר הרעד בימין. אנחנו הצלחנו להגיע להפסקת הרעד גם ברגל וגם בלסת. וזה על ידי זה שאתה הולך ומצייר את הלזיה או את הנגע שאתה עושה במוח על ידי הפוקוס אורנסן, הוא כל כך מדויק. ואתה יודע איך נראה הגרעין, אתה יודע מה הרפרזנטציה של כל איבר בגרעין במוח, ואתה יכול ללכת לאזור היד ולאזור הפה ולאזור הרגל. אנחנו אומרים לחולים שהמטרה הראשונית זה היד, אבל עד היום הצלחנו גם בחולים שיש להם רגל רועדת או פה רועד, לסת רועדת, לאזן אותם גם. בוא נראה סרטון שבו אנחנו רואים ממש לפני ואחרי. טוב, זאת חולה, תשימו לב, היא רועדת מאוד. תכף אתם תראו את זה. למעשה היא לא יכולה לשתות. כן, החולים לא מסוגלים לשתות מים אפילו, גם בשתי ידיים קשה להם. היא שופכת את המים. כן. כן. זה אחרי? זה לפני. זה אחרי, כן. לא, לא, לא. זה עדיין לפני? זה עדיין לפני, תסתכל. היא תופסת בשני ידיים כדי... להימנע מהרעד. זה מיד אחרי. דקה אחרי שהיא יצאה מה-MRI,
אתם רואים? אין רעד. הוא לא מאמין, הוא מחייך ולא מאמין. כן. החולים מאוד מתרגשים מזה. כן. כי זה, אתה שואל את אני, יש כאלה שאומרים, 10 שנים לא שתיתי ככה. כן. מרשים מאוד, אין מה להגיד. נקווה שהטיפול הזה יגיע גם מהר לסל התרופות, אבל בינתיים אפשר לקבל אותו בבית החולים רמב״ם. תודה רבה לפרופסור מנשה זערור. אחרי הפרסומות בפינת טיפול אישי, מהן האפשרויות כאשר העובר שוכב במצב הפוך, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, והחוזרים. במהדורה המרכזית, דאעש, הדור הבא. כך הפכה הרשת החברתית.